קוראים לי אליהו פרנקל, עברתי מניו ג'רזי לפני 10 שנים, התגייסתי באוגוסט 13 פה לדבר החדש הזה של מגיני הנגב. דבר חדש אתה בונה אותו, וגם עוד 40 מחזורים יזכרו את הצוות הראשון ולא יזכרו את צוות 30. כאילו אני הולך ברחוב, אני מרגיש יותר גאה בעצמי שאני עושה משהו ואני שומר על המדינה. קודם כל יהודה פלוגה הוא הגנה על בח 28. החבורה הזאת בעצם עכשיו, היום, היא הולכת להיות אחראית כאן על כל השמירה ההיקפית. הבסיס הזה הוא ענק. המשימה הזאת היא משימה חשובה מאוד לצהל. מדובר בחיילים שמנהלים אורח חיים דתי בבית שלהם. המסלול הזה קם בשבילם בעצם. לתת להם אפשרות גם כן לעשות תפקיד משמעותי, תפקיד לוחם, ומצד שני לקיים אורח חיים דתי. עברנו 5.5 חודשים של טירונות, גם אימון מתקדם, היה לנו סדאות, מטווחי ירי, היה לי מסגרת פה 3 תפילות ושעת לימוד. כמו שמוצאים אותך לארוחת בוקר, מוצאים אותך לפני כן לתפילה. בחור שהוא רוצה ללמוד ושלב את אורח החיים הדתי, בהחלט יכול לעשות את זה גם פה. אני אבא של אליהו שהתגייס לצבא לפני כחצי שנה. הוא קם בבוקר אחד ואמר, החלטתי שזה דווקא מה שאני רוצה. אנחנו חושבים שהוא מאוד הצליח פה. אני ממש מתמקצע במה שאני עושה, ואני ממש מתרגש לקבל את הסיכה אחרי כל הדברים שעברתי. אליהו פרנקל. אני החלטתי להתגייס כי רציתי לתרום למדינה, לשמור על האזרחים, ואני מרגיש שהמסלול הזה שעברתי מאוד עזר לי בחיים, להבין את הצד השני הרבה. אסור לוותר, ללמוד להישאר במסגרת אחת ולהתמקצע במה שרציתי.